Scusa. Chi è di fronte a questa parte deve togliersi, devo fare la diretta. Sono il cameraman. Allora un po' di annunci. Sono il cameraman. Stare tutti qua. Intanto Shabbat avevamo annunciato che ci sarebbe stata la gradita presenza di un vescovo che veniva oggi. No, sta arrivando. Giunge voce che il vescovo è arrivato. Ma chi l'ha invitato? C'è un estraneo fra noi. Non mi sembra il caso però. Vabbè, ma perlomeno per dire. Per me che danno fregature loro, che non le È chiamano. inaccettabile. Io me ne vado via. Veramente voi due? Credo che dovevate Ci perlomeno dà la pena fa Ubi e Orbi. almeno per dire almeno che viene messo. Ma se ne ritorni a Roma. È arrivato il vescovo di Cori. Allora la Megillah da trovare che usiamo gli Shabbatot a pagina 600. Ok, chi vuole seguire? Ricordiamo brevemente che è mitzvah ascoltare ogni parola della Megillah, quindi per favore mantenere il silenzio durante la lettura. Fate tutto il bavelle che vi pare durante la manna, però poi quando si ricomincia a leggere, silenzio. Si usa stare in piedi durante le terracotte e poi dopo ci si siede. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kideshanu b'mitzvotav v'tzivanu al mikra Megillah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shenasa nisim Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש ואחשוורוש המולך מאוד ובן על כל בן 20 ומאה מדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו עבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים מדינות לפניו, ויראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים. שמונים ומאה דיום, ובמלאת הימים האלה עשה מלך לכולם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 ימים.
קצר גינת ביתן המלך חור כרפס ודחלת אחוז בחבלי חוץ וארגמן על גילי כסף עמוד 6 מיטות זב הכסף הרצפת בת בשש ודהר וסוחרת וישקות בכלי זב וכלים מכלים שונים וימלכות כיד המלך וישתיה כדד אין אונס כי כן ייסד המלך על קוריו ודור נעשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה נעשה דם משתי נשים ודם מלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השני כתוב לב המלך ביין אמר לימומן בסתח ארבונה בכתב וכתז דר וגרקס 17 יסם משרדים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בקדר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה טובת מראי ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד השריסים ויקסוף המלך מאוד וחמתו בנערבו ויאמר המלך לחכמים יודעיתים כי כן דבר המלך כל יהודי את דת ודין ויקרוב אליו קרשינה שיטת ארמדה תרשיש מרס מרסנה ממוכן 17 פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדעת מה לנסות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד השריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו אבידה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן ביניהם באומרן המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולובב ביום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך די ביזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדדי פרס ומדי ולא ינבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר ינשא בכל מלכותו כי רבה היא וכל אנשים יתנו יקר לבן להן ומגדול בין עד קטן ויכתב הדבר בעיני המלך והשרים וינס המלך ממוכן וישלח סברים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ולם בם כלשונו להיות כל שורר בביתו נדבר כלשון גמו אחר הדברים האלה כשוך עמד המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר נשאת אשר נגזר עליה ויאמרו נגרי המלך משרתיו יבקשו למלך גלות בתולות טובות מראה ויפקד המלך בגידים בכל מינות מלכותו ויקבצו את כל נרה בתולה טובת מראה שושן הבירה אל בית הנשים אל יד גסריס המלך שומר אנשים תנתון תמרוקיהן והנער אשר תיטב בני המלך תמלוך תחת ושתי
בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר, בן שימי בן קיש, איש ימינים. אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, ויומן את הדסה אסתר בת דודו, כי אין לה בהם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, וכמות אביה והימה. וככה מרדכי לא לבד, ויהי וישמע דבר המלך בידתו, ויקבץ נגרות רבות אל שושן הבירה אל יד דגאי, ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד דגאי. הנשים, ותיטב הנערה בעיניו, ותיסחס את לפניו, ויביא לתמרוקיה ואת מרודיה לתת לה, ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישנה ואת נערותיה. ואת הנשים לא הגיד אסתר את המוות מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה. אשר לא תגידו כל יום ויום, מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדן עדת שלום אסתר. נעשה בה, וביגיע דור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לקד עד הנשים 12 חודש, כי כן ימלו ימי מלוכיהן 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים. ותמרוקי הנשים, ובזה הנערה בא אל המלך, את כל אשר תאמר ינתן לה לבוא עמה מבית הנשים. עד בית המלך בערב יבואו הבוקר ישב אל בית הנשים שני, אל יד ששגס אליס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא אל המלך אם חפץ בהמלך. ונקרא בשם, ויגיע דור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי מדשר יאמר גייס אליס המלך שומר הנשים, ותסתר נושאת דחן. והנה קוראה, ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו, בחודש 10 הוא חודש טבת. בשנת 7 למלכותו, ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותיסחן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כדר מלכות בראשה. וימליכך אחת ושתי, ויעש המלך משתה גדול לכל צריו עבדיו, את משתה אסתר, ונחל המדינות עשה. ויתן מסת כיד המלך, ויקבץ בתולות שני. ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגדת מולדתה ואת דממה, כאשר ציווה היה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר מוסר. אשר הייתה ואומנה איתו בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצב בקטן ודרש, שנס אריסי המלך משומרי אסף, ויבקשו לשלוח יד. אחשוורוש, ויוודע דבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שני מלץ, ויקדם בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדת הגגי, וינשא וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן. כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יקרן ולא ישתחווה,
ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויקרא אומרם אליו יום ויום ולא שמע להם, ויגידו להמן לראות יעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה, וילך בעיניו לשלוח יד ממרדכי לבדו, כי גידו לו את מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. מרדכי בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור הוא הגורל לפני המן. מיום ליום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין עמים בכל מדינות מלכותיך, ודדיהם שונות מכולם, ודדי המלך אינם עושים. ולמלך אין שובה להניחם. אם על המלך טוב, יכתב לבדם, ונעשר אלווים כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה. אל גנזי המלך, ויסר המלך את עבדו מעל ידו, ויתנה להמן ונעמד הגגים צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נדון לך והעם לעשות בו, כתוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן. אל החשדל פני המלך ולפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל צרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב. נחתם בדבנת המלך לשלוח צברים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד ב13 לחודש 12 ושללם לבוס פדשגין הכתב לדן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים. עתידים ליום הזה הרצים יצאו. ביום אחד ב13 לחודש לשלוח ספרים ביד רצים את כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד ב13 לחודש 12 וחודש אדר. ושללם לבוס פדשגין הכתב לנדן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים. עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות. והעיר שושן נבוכה, מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואבר, ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה
אישה גדולה ומרה, ויבוא גד לפני שנר המלך, כי אליו אוהב שנר המלך. בלבוש שק וכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך בידו מגיע, אבל גדול ליהודים בצום וחיום מספד שק ואפר. יוצאן על הרבים ותבון הנערות אסתר בסריסיה, ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מגליו. ולא קיבל, ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי. ועל מזה ויצא הדח אל מרדכי יריחו ועיר אשר לפני שנר המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. לשקול על גנזי המלך והיהודים לאבדם, ואת פתשי נקידה ודד אשר ניתן בשושן להשמידן נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך, להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמיו. ויבוא עדך ויגד, ויבוא עתך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להטה ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית, אשר לא יקרא אחד עדו להמית, לבד מאשר יושיט לו מלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך. זה 30 יום, ויגידו למרדכי דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מחרש תחריש בנד הזאת רווח בהצלה ינמוד ליהודים ממקום אחר, והכתובך תביך תאבדו, ומי יודע אם לנגד כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני בנרדי אצומכם, וכן אבוא אל המלך אשר לא קדם. וכאשר עבדתי, ויאמר מרדכי כל אשר ציוותה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויקרא עוד המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נעשיכם בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגן בראש השרביט. ויאמר למלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ונתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא מלך והמן. היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן. לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר נעשית אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ונתן לך, ומה בקשתך? אל תציע מלכות ודעש. ותען אסתר ותאמר,
שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא מלך ויאמן אל המשתה אשר יישא להם, ומחר יישא כדבר המלך, ויצא המן ביום ההוא, שמח בדוב לב, בקריאות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זן ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה, ויתפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח ויבד אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד אושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו מלך, ואת אשר ניסו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביא אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה כי עמודי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שווה לי. בכל נט אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך, ותאמר לו זרש אשתו וכלביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. הדבר לפני המן, וינגס העץ בלילה ההוא, נדדה שנת המלך, ויאמר לאביו את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקתן המדרש, שנאסר יישא המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד המלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נראה המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה, למר למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נגד המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך, יבוא. ויבוא המן, ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך? לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן מלכות בראשו. ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש
האש אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המלך להמן מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ונשאכם למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאש אשר המלך חפץ ביקרו וישוב מרדכי אל שער המלך בהמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו ויאמרו לו חכמיו וזרש אשתו אם מזרע היהודי מרדכי אשר החילות לנפול לפניו לא תוכל לעלות כי נפול תיפול לפניו ודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויביאו להביא את המן אל המשתה אשר נעשית אסתר ויבוא מלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך חצי המלכות ותיעש ותען אסתר המלכה ותאמר אם צריכם מלך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתך ואני בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי נצר שווה ונזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה והזהו אשר מלא ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש צר באויב המן איש צר באויב המן הרע הזה והמן נבהל מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמדו ממשתה יין אל גינת הביתן והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי רק יקל ידה אליו הרנה מהד המלך והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה ויאמר המלך גם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר יצא מפי המלך והמן חפור ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם מן העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך ומת בבית המן יבוא 50 אמה והקמת המלך שכחם ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן
היהודים ומרדכי בא לפני המלך הגידה אסתר מה עולה ויסר המלך את טבתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו ותתחנן לו להעביר את רעת המן הגגי ואת מה חשבתו אשר חשב על היהודים ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וידעו אני בעיניו ייכתב להשיב את הספרים מחשבת המן ואין עמידת הגגי אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך כי ככה אוכל וראיתי פרה אשר ימצא את דמי וככה אוכל וראיתי באובדן מולדתי ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי הנה בית המן נתתי לאסתר ויודעות עלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים ואתם כתבו על היהודים כתוב בענייניכם בשם המלך וכתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום בטבעת המלך להשיב ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי הוא חודש סיוון ב13 בו ויקדם ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ולחשדרבנים והפחות בשרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 27 המדינה מדינה ומדינה ככתבה ועם בם כלשונו ואל היהודים כתבם וכלשונם ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום בטבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי ורגש אחשדרנים הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשן להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חילם ומדינת צרים אותם טף ונשים ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 וחודש אדר בדשגן הכתב להינתן דת מכל מדינה ומדינה גלוי לכל עמים ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים רוכבי רכש אחשדרנים יצאו מעולים ודרובים בדבר המלך שושנה בירה ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכרת בחור ונדרת זב גדולה ודחרית בוץ וארגמן והעיר שושן צרה ושמחה ליהודים היית אורה ושמחה וששון ניכר וכל מדינה
המדינה וכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים משתה ביום טוב ורבים מעמי הארץ מתייהדים נפל פחד היהודים עליהם וב-12 חודש הוא חודש אדר ב-13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות ביום אשר סידרו היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מה בשונאיהם נקלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד למבקשי אדם וישלום עדה לפניהם נפל בחתם על כל הענמים בכל צרי המדינות ואחשוורוש פנים ופחות ויוסי המלך אשר למלך מנסים את היהודים נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושומו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרק וירק והבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים בבית 500 איש ושבת בית פרשנדדה ודלפון ודספדה ודפורדה ודליה ודלתה ודפרשתה ודליסאי ודליטאי ודליסאי ונגסרת ונאמן בין עמידת הצורר היהודים הרגו בביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא בא מספר הרוגים בשושן הבירה ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים בבית 500 איש ונגסרת בני המן בשאר מדינות המלך מה עשו ומה שאלתך ונתן לך ומה בקשתך עוד ודאז ותאמר אסתר אם על המלך טוב ינתן גם אחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום יפלוג על העץ ויאמר המלך לעשות כן ותיתן דד בשושן ונגסרת בני המן ויקלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקלו ומוד על נפשם ונוח מאויביהם ויהרוג בשונאיהם 75,000 ובביזה שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב14 בו ונשא אותו נשתה בשמחה והיהודים אשר בשושן נקלו ב13 בו וב14 בו ונוח ב15 בו ונשא אותו יום נשתה בשמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי פרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה משתה ביום טוב מנות ישלרינגהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ויום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם יגון לשמחה ומעבר ליום טוב לנסות אותם ימי משתה בשמחה ומשלוח מנות יש לרעהו
הסנות לאביונים, וכי בן ליהודים את אשר החלו לעשות, ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן בן עמידת הגגית צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפילגו רוע גורל ואומם ולאבדם, ובבוא לפני המלך אמר עם הספר, ישוב מה חשבתו הרע אשר חשב על היהודים על ראשו, ותעלו אותו ואת בניו על העץ, על כן קראו לימים אלה פורים, על שם הפור, על כן על כל דברי האיגרת הזאת. ומה ראו על ככה? ומה הגיע עליהם? קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם, ועל כל הנלווים עליהם, ולא ינבור להיות עושים את שני הימים האלה, ככתבם וכי זמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים וננסים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר. בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 מהמדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרם. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ והיה וכל מנגסת תוקפו גבורתו, ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול ליהודים ורצוי לרווחיו, דורש טוב לנעמו ודובר שלום לכל זרעו.
Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, Ha'el bedrivenu, ve'ata netinenu, ve'anukem et nikmadenu, ve'ameshalem gemul lekulu yivenashenu, ve'hanivra lanu mitzarenu. Baruch atah Adonai, Hanivra li'amo Yisrael mikol tzariem, Ha'el HaMoshiach, Arura, Asher bikesh ve'avedi, Baruch Mordechai HaYehudi, Arura zeresh eshet mafkidi, Baruch HaEster Barit, Baruch, Baruch, Baruch Adonai, Baruch, Baruch, Baruch Mordechai, Baruch, Baruch, Baruch HaEster, Baruchim, Baruchim, Baruchim Kol Israel, Vegam Charbona Zachur Latov, Arur, Arur, Arur Rama, Arura, Arura, Arura Eresh, Orel Meila, El Yeranenu Elel, Kimekol Teila, Ayeta Israel, Agadeh Beroti, Vahani Beir Babel, Nimshela Adati, Gaoni Berikole, Vaziman Bedudi, Ayet Zerubabel, Nidela Keila, Me'avilu Mitgael, Vatei Segula, Imshenil She'altiel, Orel Meila, El Yeranenu Elel, Kimekol Teila, Ayeta Israel, Vatevar Agagi, Echezim Babur Yado, Vadar Leorgi, Ne'emach Ve'ashkino, Etena Agigi, Oves Keraido, Ve'met Nekabla, Zofer Ve'chen Yoel, Lagesov Ve'kala, Adbiel Umabdiel, Orel Meila, El Yeranenu Elel, Kimekol Teila, Ayeta Le'Israel, Rogatzin Kenashan, Nimshelu Bedok Ilshan, Ve'nagam Gibushan, Gam Meshan Given Bashan, Mordechai B'Shushan, Orderon Shushan, Ken Shenan Geula, Elitza Ve'Tal Shuel, Atevet Tevila, Yahalu Le'aret, Orel Meila, El Yeranenu Elel, Kimekol Teila, Ayeta Le'Israel, Mangasim Ve'Nisim, Shitbechal E'etiman, Gam B'Chike Chasim, Zubdevash Devaramat, Lechshete Asisim, Akarei Kol Mishmat, El Zekor Tehila, Gam Shenev Michael, Tagasor Chalila, Ketz Bedutu Vagoel, Orel Meila, El Yeranenu Elel, Kimekol Teila, Ayeta Le'Israel. הקדוש השם תיבות ישראל, ונעז את זה ואמר קדוש קדוש. קדוש אדוני צבאות ואמר את צבאותו. ומתנהל ואמרים. צבאות ישראל רוח, וישמע אחרי תורה שגדול ברוך כבוד, אדוני נלחמו. Questi quattro di quelli.
ברוך אתה יום יום למוסר אשר דרסר אדוני צבאות יומנו יזכותנו יבוסלה אדוני צבאות אשר אדם כבר נשבח אדוני יושיע אמן ברוך אלוהינו שבנו לכבודו ובדינו נטועים ונתנו דרתם לתוכיון לדודותינו הרחמה נפתר ממנו לתורתו בהתאמתו ורתו בליבנו ויעשה עליו ולעבודו ולעודו לעודו ולעשות רצמו ולבב שלם איך אמרנו לעודינו שגם לא נזה ונסיעות לגמין הקורא ושם מות ולשיח לברכה ולספקנו למעשים ולפים כל חיי עולם הבא שיתגונן ויתגדש אמן Amém. שלום, מברבה ומרח, עמד יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, אמן.